היי, כאן דניאל קומיקס, וזה כיף שאתם שוב פעם איתי לסרטון הדרכה, שהיום אני הולך ללמד אתכם איך לצייר צ'יפס. אני מאוד אוהב לאכול צ'יפס, עכשיו שעברתי גם לגור בהולנד. צ'יפס פה זה דבר שרואים בכל פינת רחוב, עם מלא מיונז טעים וכיפי. אז כן, צ'יפס זה ג'אנק פוד, האוכל הזה המושחת שאנחנו צריכים לאכול לעתים רחוקות, כמו פיצות, נקניקיות, נכון? המבורגר. אז היום אנחנו הולכים ללמוד איך לצייר צ'יפס, שנעשה את זה תלת מימדי, גם בציור, אבל גם בצביעה. אז תישארו עד הסוף, כי אני מלמד אתכם גם איך לצבוע את מה שאנחנו הולכים לצייר. זה די פשוט וקל, זה לא ממש קשה, אבל בואו תראו איך עושים. אני מתחיל לצייר ישירות עם טוש שחור. אתם כמובן מתחילים לצייר עם עיפרון, כדי שתוכלו למחוק. אני, כדי שתראו את הסרטון טוב יותר, ואת מה שאני מצייר, אני עושה את זה ישירות עם טוש שחור. אז נתחיל לצייר את הקופסה שבתוכה יהיו כל הצ'יפסים מסודרים. אז אני עושה בחלק התחתון של הדף בסיס. טיפה יותר ארוך. שממנו אני עושה שני קווים שמטפסים למעלה טיפה באלכסון. הקופסה היא די גדולה. מכל קצה אני נכנס טיפה פנימה. טיפה פנימה. יורד למטה גם טיפה באלכסון ומחבר את שני הקווים עם קו ישר. עכשיו, כדי שהקופסה תראה טיפה יותר מגניבה, נעשה אותה תלת מימדית. אז מהצד השמאלי, מכל פינה, אני עושה אלכסון כלפי מטה, אלכסון כלפי מעלה, ואני מחבר את הקווים האלה עם קו ישר. אני הולך לפינה הזו כאן, ואני עושה אלכסון למטה, כמו שעשיתי בדיוק פה, ושוב פעם, אלכסון כלפי מטה. וככה זה נראה שהכל תלת מימדי, גם הדופן הזו, וגם הדופן הזו. עכשיו נתחיל לצייר את הצ'יפסים, נכון? זה הכי כיף. הצ'יפסים הם בצורת מלבן, ונעשה אותם כל אחד בגובה שונה, אוקיי? אז נתחיל עם צ'יפס אחד פה, אני מתחיל אותו מכאן, הצידה. ולמטה, כמו שאתם רואים, אני לא ממשיך כי הצ'יפס מסתתר כאילו בתוך הקופסה. כדי להפוך אותו לתת מימדי, מהפינה כאן אני עושה אלכסון למטה, ושוב פעם קו שמקביל לקו שכבר ציירנו. בואו נעשה עוד אחד מפה, שהוא טיפה באלכסון. עוד מלבן. וגם פה נעשה אלכסון כלפי מטה. וקו מקביל. עכשיו אני הולך לצד הזה, ואני עושה אחד שמן יותר. גם טיפה באלכסון, כי הצ'יפסים, אתם יודעים, הם מסודרים כזה באלכסון אחד מהשני. רק שהפעם אני לא עושה את התלת ממדיות מהצד הזה, אני משנה את הכיוון, כי הצ'יפסים הם לכל מיני כיוונים. אז הפעם אני עושה מהנקודה הזו, אלכסון כלפי מטה, ושוב פעם, קו ישר. עכשיו אני אעשה אחד שמסתתר מאחורי הצ'יפס הזה ולא רק מאחורי הקופסה. אז אני מתחיל את הצ'יפס מפה. למעלה, הצידה, ואז עד למטה. וגם פה אני אעשה את התלת ממדיות מצד ימין. ככה אני ממשיך לעשות צ'יפסים. וכל פעם אתם יכולים לתת לזה את התלת ממדיות מאיזה צד שאתם רוצים. עדיף שאלה שמסודרים לצד הזה, התלת ממדיות יהיו מצד ימין, והצ'יפסים שיותר קרובים לדופן השמאלית של הקופסה יהיו לצד שמאל. ובואו נעשה אחד גבוה כאן ממש עליון. עכשיו אני אתן גם לקופסה וגם לצ'יפסים פרצופים. אז נתחיל עם הפרצוף של הקופסה עצמה. אני עושה באמצע גבעה וגבעה. ומעל כל גבעה אני עושה עיגול ועיגול. האישונים יסתכלו על הצ'יפסים, אז הם יהיו ממש מודבקים למעלה, ואני משאיר בתוך כל אישון נקודה לבנה, שזה בעצם ההחזר אור שיש לנו בתוך העיניים.
מעל כל עין, גבה שטיפה בצד. ובין העיניים אני אעשה חיוך, אני קורא לחיוכים שלי חיוך אבטיח, כי זה דומה כמו פלח אבטיח. אם בא לכם אפשר בתוכו לעשות שיניים ולשון, ואת כל החלק בין השיניים ללשון ממלאים בצבע שחור כדי לתת אפקט של עומק. זהו, זה הפרצוף של הקופסה החמודה. ועכשיו נעבור לצייר לכל צ'יפס פרצוף. אז באמת אפשר לתת מלא פרצופים, נעשה כל מיני הבעות פנים. נתחיל עם הצ'יפ שנמצא פה, ואני עושה את הפרצוף ככה. עיניים שנראות כמו אישונים, גבות וחיוך. כאן נעשה אחד שלא כל כך מרוצה, אז הוא יהיה כועס. כאן נעשה אחד כזה, קולי כזה, עם חיוך הצידה. ובאמת אפשר לשחק. אפשר לעשות צ'יפסית, בת, ולהוסיף לה ריסים, כמובן. בעולם הציור, הריסים שייכים לבנות. אפשר לעשות אחד שנרדם לו. נעשה אותו כזה מפהק. עם זז. מכירים את האפקט של זז? אפשר לעשות אחד ממש שמח, אז העיניים שלו עצומות עם שן אחת. אפשר לעשות אחד עצוב, נכון? לא בא לו שיאכלו אותו. ואחרון פה נעשה אותו גם מחייך. וככה יש לכם את הקופסה ואת הצ'יפסי. עכשיו אמרתי לכם שגם ציירנו תלת מימד, אבל אפשר גם בעזרת צבע לייצר טיפה הצללות ולעשות את טיפה יותר תלת מימדי. אז תראו, את הקופסה עצמה אני הולך לצבוע בצבע אדום כמובן. ככה בא לי. ואני צובע רק את הקופסה עצמה. נעביר למצב ספידי, 3-4 ו... אז אחרי שסיימתי לצייר את הבסיס, שימו לב שעשיתי רק, צבעתי בעצם רק את החלק הזה באדום, את התלת מימד אני לוקח אדום כהה יותר, ואת כל החלק של התלת מימד צריך לעשות צבע כהה יותר ממה שעשיתם את החלק הקדמי. עכשיו, אם אין לכם שני סוגים של אדומים, אז אפשר כמה פתרונות. פתרון אחד זה לצבוע את הבסיס בצבע כתום ואת הדפנות בצבע אדום. אדום טיפה יותר כהה מאדום. אפשר גם לקחת חום מאוד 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 בהיר, או בכלל חום ולצבוע על האדום. אז החום ייתן את החלק הכהה יותר לאדום. עכשיו נעבור לצ'יפסים. הצ'יפסים כמובן נעשה את הבסיס שלהם בצהוב. הבסיס הכוונה שזה כל החלקים האלה. אתם רואים איפה שיש את הפרצופים. ואת החלק התלת מימדי נצבע או בצהוב כהה יותר או בצבע פשוט כתום. כתום שלי. ועל ידי זה שזה כהה יותר זה נותן לנו תחושה שבאמת זה החלק שנמצא פה מהצד. ככה עושים לשאר הצ'יפסים. בואו נעבור נגיד, נעשה לכולם את החלק הכתום. אני אוהב לעבוד ככה, שבעצם אני קודם כל צובע את הדופן באותו צבע, ככה אני לא צריך להחליף כל פעם את הצבעים. ונעשה עוד אחד כאן. לא שכחתי כלום. וכמובן שאת שאר הצ'יפסים נצבע בצהובים. לי יש שני גוונים של צהוב, אז אני אצבע חלק בצהוב אחד וחלק בצהוב אחר, סתם כדי שבאמת חלק היו מטוגנים יותר, חלק טוגנו פחות.
איזה עוד אחד נעשה, נראה לי ככה, נעשה את זה. וניקח צהוב אחר. צהוב טיפה בהיר יותר. כמובן לא עולה על הפה, תשימו לב שאת הפה אני משאיר בצבע לבן. תכף נצרע גם את הלשון. עכשיו תראו מה אני עושה. אני לוקח מין אפור מאוד בהיר שיש לי, אתם יכולים עם צבע כתום, ואני עושה עוד טיפה צללה בחלק הזה, אתם רואים? כי זה בעצם הצל שהקופסה עושה על הצ'יפסים. גם פה וגם פה, לאורך כל הקופסה. אפשר גם לעשות טיפה פה, חלק הזה. כאן, כי בעצם גם הצ'יפסים מטילים צל אחד על השני, נכון? צורה כזו. וכמובן אפשר להוסיף את הצל שהקופסה עושה על איפה שהיא מונחת. אז אני מתחיל לעשות חצי עיגול מכיוון אחד, מתחתיה ולדופן, ואת כל זה אני צובע במין צבע אפור בהיר. וככה יש לכם קופסה עם צ'יפסים טעימים, נראה לי שעשית לכם חשק לאכול צ'יפס, נכון? גם עם תלת ממדיות, גם עם הצללה בצבע ובצורה. מקווה שנהנתם, ביי!